ברוכים הבאים. החלטתי שבאלול נעשה את רצונו של מרן הרב זצ"ל, שרצה שילמדו באלול אורות התשובה, וכמו שהרב נריה כותב, שאף הוא עצמו היה לומד באלול אורות התשובה. אורות התשובה זה חידוש גדול מאוד של הרב זצ"ל. כבר דיברו על התשובה. יש הלכות תשובה ברמב״ם. תשובה. שירצה אדם לחזור בתשובה, יתוודה על חטאיו. בברום היה נותן שיעור קבוע בהלכות תשובה ברמב״ם. כל שנה היה שיעור. יש שערי תשובה, יש הזכירה מגנס, יש מקומות שלומדים את זה. יש נתיב התשובה במהר"ל, יש איגרת התשובה של בעל התניא, חלק מספר התניא, איגרת התשובה. הרבה עסקו באורות התשובה, אבל אף אחד לא עסק באורות התשובה בדרכו של מרן הרב זצ"ל. הרב, איך הם אומרים שרבי נחמן אמר על עצמו, אני חידוש עוד לא היה כמוהו. הרב לא אמר, אבל הוא היה חידוש. היה חידוש מופלא. אז אני מתחיל. לא לפי הסדר של אורות התשובה. יודעים שהרב ניסה לכתוב ספר ורצה לכתוב בצורה מסודרת, אבל הרב לא שייך לכתיבה הזו בתוך מסגרת תבנית מסודרת של כתיבה. הוא לא הרוח שלו, הנשמה שלו היא כל כך גדולה, וכל מה שהרב כתב, בעצם לא כתב ספרים, אלא יש קצת, אבל בעיקר בפנקסים היה כותב, כשהיה שפע של זרם קודש, כמו ששמעתי מהשמש שלו, השמש, איך קראו לו? לבברום, משהו. אתה זוכר, אם אתה לא זוכר, אז אני אחראי. מה? זייצ'יק. יכול להיות, בברום זייצ'יק, כן. אז היה השמה של הרב זצ"ל. הייתה תקופה אחרי מלחמת יום הכיפורים, שאחרי מלחמת יום הכיפורים, אני לא יכולתי לחזור לישיבה. היה לי קשה מאוד, אחרי כל מה שעם ישראל עבר. הייתי בצבא, במלחמה, וכל כך הרבה בחורים נהרגו. אמרתי, אי אפשר לחזור אחרי מלחמה כזאת לחיים כמו שהם. מוכרח להיות איזה שינוי, צריך לבוא איזה משהו חדש. חשבתי, תקן עולם במלכות שדי. בקיצור, הלכתי ללמוד בבית הרב. שם יושב לבד. אז הלכה ברורה הייתה בחדר האמצעי, מי שמכיר את בית הרב, והבית כנסת היה ריק, שם הם לא נכנסו. אני לא יודע מה, היה שם פוליטיקות, עניינים, זה לא עניין אותי. אני ישבתי שם, למדתי, אורך השם בזכות זה למדתי מסכת ברכות כמו שצריך, את כל המסכת. אז יום אחד הגיע זקן אחד,
עם איזה מבוט, מקל כזה של עץ עבה, חזק, הוא הולך שם, זקן, מסתכל פה, מסתכל פה, בודק. אז כאן ניגשתי אליו, אמרתי לו, אני יכול לעזור לך משהו? אני פה, פה הייתי פה בבית הזה, אני הייתי השמה של מורן הרב. נבלתי ממנו, הוא הגיע כמו כזה, האדם הקדמון. הוא הרים למקל ודיבר אליי ככה. ואז אמרתי לו, נו, אולי כבודו יכול לספר קצת דברים על הרב זצ"ל. אז אמר לי, קודם כל תדע לך שמרן הרב זצ"ל היה מאוד מקפיד על מקווה, והיה הולך לא רק פעם אחת למקווה, אבל כל לילה בין 12 ל-2 בלילה הוא היה טובל במקווה. לא מקווה חם, לא היה חימום, בחורף, בקרח, בשלג, הוא היה טובל במקווה, במקווה קר, ב-2 בלילה, ואחר כך גם ביום לפעמים כמה פעמים. במיוחד הרב צבי יהודה אמר שאם היו לו פגישות לרב זצ"ל עם אנשים חילוניים, הוא היה אחרי זה טובל, אחרי זה, שלא יישאר איזה רושם של קלקול, משהו, זה המדרגות שלו. אז סיפור אחד. סיפור שני, הוא אמר לי שכל יום הרב היה הולך לטייל. אחר הצהריים הם היו יוצאים מבית הרב והולכים לטייל, יוצאים מבית הרב, פונים ימינה, כמובן כל פניותיך היו לימין, ימינה למטה, מה זה, איך קוראים לזה, מעין שטוב זה היה נקרא? לא, לא. זה סטאוס, בגלל יפו. לא יודע, אני לא זוכר כבר, אני כבר גם הייתי, כבר גם כקדמון. אז בקיצור, הולך ימינה למטה לרחוב יפו, ושוב ימינה ברחוב שטראוס, עולה בשטראוס, והיה מגביר את הקצב שלו בעלייה, וכשהיה פונה ימינה ברחוב הנביאים, ליד ביקור חולים, היה מתחיל לרוץ. הולך צעדים מהירים, וכשעוברים ככה את ביקור חולים לקראת בית הרב, זה לא עם כל הבניינים הענקיים שיש שם היום, ואז הוא היה מתחיל לרוץ, רץ, מהר, את כל הסיבוב הזה, ימינה, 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 וטס במדרגות, נכנס במהירות לחדר שלו, החדר הקטן של מרן הרב זצ"ל, ותיישב וכותב. מהר, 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 כותב. תמיד היה לו שם דפים ועת, וכותב, כותב, כותב. הוא אומר, כל מה שבדרך היה לו מחשבות ורעיונות ודברים, ואז הוא היה נכנס וכותב, כותב, כותב, כותב. שפעים. וככה הרב כתב, אורות התשובה, אורות התורה, אורות וכו'. אחר כך הרב צבי יהודה סידר את זה לפי פרקים וסעיפים, חיבר ואסף. אני מתחיל בפרק ד' סעיף ב'. אומר הרב, על ידי התשובה הכל שב לאלוהות. על ידי מציאות כוח התשובה השורר בעולמים כולם, שב הכל ומתקשר במציאות השלמות האלוקית. הרב אומר שיש כוח של תשובה ששורר, מלשון שר,
מלשון שולט, בעולמים כולם. מה זה? איפה הרב לוקח מושגים כאלה? מה זה תשובה? אנחנו יודעים מה זה תשובה. התורה אומרת, כי תשוב אל השם אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך, נפש אשר תחטא, והתוודה את עוונה לפני השם, והביא את קורבנו להשם. אדם חוטא, אדם חוטא, ואדם עלול לחטוא. אדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, חטא, נכשל. אדם חוטא, צריך לחזור בתשובה. צריך לחזור בתשובה. איך חוזרים בתשובה? יש הלכות תשובה ברמב"ם. צריך ללמוד, צריך ללמוד. חשוב ללמוד הלכות תשובה. אמרתי רבי אברהם היום נותן שיעור, היה לומד את זה בעיון. שם כל... על כל אות ואות ברמב"ם הוא היה יושב. על כל מילה ברמב"ם, מדייק דיוקים וכך וכך. כדרכו של רבי אברהם. אבל מה זה? מה זה כוח התשובה ששורר בעולמים כולם? זה מושג שלא שמענו עליו. איפה זה? הרב אומר, על ידי התשובה, הכל שב לאלוהות. מה זה על ידי התשובה? איזה תשובה? על ידי מציאות כוח התשובה השורר בעולמים כולם, שב הכל ומתקשר במציאות השלמות האלוקית. ועל ידי הרעיונות של התשובה, אז פה כבר הרב מגיע אל האדם, האדם שעוסק בענייני תשובה, לומד ענייני תשובה, מברר ענייני תשובה, הרעיונות של התשובה, דעותיה, הרגשותיה, כל המחשבות, הרעיונות, הדעות והדעות, הרצונות והרגשות, מתהפכים ושווים להיקבע בעצם תכונתם בתוכן הקודש אלו. אז פרח מדבר על האדם. אדם שעסוק בעניין התשובה, זה משפיע על כל האישיות שלו. זה משפיע על כל צדדי החיים שלו. לא רק על נקודה ספציפית שבה, שאותה הוא רוצה לתקן, איזה נכחת מסוים, דבר מסוים שהוא מקולקל בו, או כמה דברים, והוא רוצה לתקן אותם, עצם זה שהוא עוסק ברעיונות של תשובה, זה משפיע על הכל. אבל ההתחלה של הרב מתחילה לא ממציאות האדם, כל העולמים כולם. וההמשך סעיף ג', התשובה הכללית, אז כאן כבר הרב נותן הגדרה, יש תשובה כללית ויש תשובה פרטית. התשובה הכללית שהיא עילוי העולם ותיקונו, העולם כולו צריך תיקון. צריך להתעלות, והתשובה הפרטית הנוגעת לאישיות הפרטית של כל אחד ואחד, עד כדי דקות הפרטים של תיקוני התשובה המיוחדים שרוח הקודש יודע לפורטם לפרטים היותר בודדים. אמר לא, לא הכל אנחנו רואים בעיני בשר ודם שלנו, מה יש בנו דברים שאנחנו צריכים תיקון, יש גם דברים נסתרים, אבל יש לפעמים דברים שרוח הקודש, אני לא זוכר אם אמרתי את זה בג' אלול פה, בדיוק זה היה, בשנייה האחרונה עשיתי סוויץ' וסובבתי, קטעתי שיעור אחר לגמרי ממה שחשבתי לדבר, אז אני לא כל כך יודע בדיוק מה אמרתי, מה לא אמרתי, אני לא זוכר אם אמרתי ש... הרב זוסמן,
הרב זוסמן היה, הרב זוסמן זכר צדיק לברכה, שהיה תלמידו הגדול של הרב חרלאפ. הוא סיפר שהרב חרלאפ אמר לו שמרן הרב זצ"ל היה עוסק הרבה בתיקוני נשמות מדורות קדמונים. היו באות אליו נשמות שיתקן אותם. פעמים רבות הרב חרלאפ ישב בחדר ולידו הרב אומר, הנה פלוני. הוא אומר לו, פה, נמצא פה, הנשמה נמצאת בחדר. גדולים, גדולי עולם. ושהיו להם קלקולים נסתרים, ושהם מעכבים את העלייה שלהם, הם צריכים תיקון. והרב היה, הוא לא פירט לו לרב זוסמן, שהרב זוסמן לא פירט לנו, מה, איך זה, מה, איך הרב עשה את זה, אבל הרב היה מברר מה הייתה נקודת הכישלון של האדם הזה, ואיפה היא נבעה מקדושה. זה לא אנשים שחטאו באיסור תורה מפורש, אבל מתוך מחשבות של קדושה ורצונות של קדושה עשו דברים שלא היה צריכים לעשות. משהו כזה, זה קצת הסברה שלי לדברים שהרב חלף. והרב היה מברר את זה, ומאיפה הכישלון נובע, מתוך נטיית הקדושה, ועל ידי זה מתקן את הנשמה. ואז היא חוזרת למקומה, שמחה וטובת לב. הרב קוק, ככה אומר, מה אנחנו מבינים בזה, מה אנחנו יודעים, מי היו כאלה, כמה איזו לדבר על הרב זצ"ל, שמשמו. הרב היה למעלה למעלה ממלאך השם צבאות. מלאך השם צבאות זה לא הגדרה לרב. היה פלא פלאים. אז הרב אומר שיש דברים שרק רוח הקודש יודע להגיד לאדם, תראה, אתה צריך לתקן כך וכך וכך. הוא בעצמו אפילו לא מודע לזה. אז משמע שצריך ללכת לאנשים בעלי רוח הקודש, אבל שבאמת יהיה בעלי רוח הקודש, ולא מה שאני אומר לכם תמיד, אתם קוראים, משהו אחר. יש פסקה כזאת, לא? שרוח הקודש יודעת פרטן יפה, הרגע קראתי את זה. עד כדי דקות הפרטים של תיקוני התשובה המיוחדים, שרוח הקודש יודע לפורטם לפרטים היותר בודדים. אין ביחד, עכשיו אומר הרב, התשובה הכללית והתשובה הפרטית קשורות זו בזו. כלומר, כשאנחנו משתדלים משהו לתקן בתוך עצמנו, בוא נגיד בדברים היותר חמורים, כמו שמורנו ורבנו הרב צבי יהודה היה תמיד מרבה לדבר על שמירת הלשון, שמירת הלשון, והיה אומר את הגמרא, שהגמרא בערך היא אומרת שאדם שמדבר לשון הרע שקול כמי שעובד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, כופר בעיקר, מדבר לשון הרע. וגם היה מביא מהגרא שרבי ישראל משקלוב היה אומר
כשהוא היה מדבר על הכוזרי, על לימוד הכוזרי, אז היה אומר שהגרא היה אומר שאדם רוצה לחזור בתשובה. איך חוזרים בתשובה? אז אומר, כמו שחז"ל אומרים, שחטא הלשון הוא החמור ביותר מכל העבירות, שהוא יש בו גם עבודה זרה וגם גילוי עריות וגם שפיכות דמים, כולו איתנו ב... אז הפוך מזה, דיבור בדברי תורה זה התיקון הגדול ביותר שיכול להיות. זה הדבר הגדול ביותר שאדם יכול לעשות, לדבר בדברי תורה. אין פעולה שאדם יכול לעשות בעולם יותר מאשר לימוד תורה. אז אכן הגרא אומר, מי שרגיל ללמוד, מסכן, לומד רק שני דפים כל יום, אז ילמד ארבע, שיחזור בתשובה. עד ארבע, ארבעה דפים, אכן יוסיף. אבל לפני כן, לפני שהוא אומר את זה, הוא אומר, להיזהר בשמירת הלשון. דבר ראשון לתשובה. סור מרע. להיזהר בשמירת הלשון. ועל זה הרב צבודה אומר שזה א' ב' שצריך להיזהר, להיזהר, וכמה שנזהרים, אדם מדבר פה, מדבר שם. הוא היה מקריא לפעמים בעת רצון, אז הוא היה פותח מגיד מישרים של רבי יוסף קארו. מגיד מישרים זה ספר של גילויים שהיו לרבי יוסף קארו על ידי המגיד, ושם הוא היה, אז ואל תאכל צנון, נו, הוא היה מזהיר אותו כל מיני אזהרות כאלה, אל תאכל צנון ואל תשתה יין, ולמה ישנת הלילה? הלילה ישנת יותר מהרגיל, ובמקום זה הפסדת לימוד, וזה, נותן לו מוסר. אז הוא אומר לו, מקום אחד, זה הרב צבי יהודה מאוד מדגיש, ויהיה הלשון העבר הכבד שבגופך. אצלנו, הם צריכים לקום, טוב, לקום, לקום, מישהו, לקום, קשה לקום, הגוף כבד, האפר כבד, אבל הפה, פק, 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 מדברים, פו, אין בכלל בעיה בזה. אז המגיד אומר לרבי יוסף קארו, שהלשון יהיה העבר הכבד שבגופך, שעד שאתה מזיז אותו לדבר דיבורים סתם, חוץ מדברי תורה. דברי תורה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אז הרב אומר, התשובה הכללית שהיא עילוי העולם ותיקונו, והתשובה הפרטית הנוגעת לאישיות הפרטית של כל אחד ואחד, עד כדי דקות הפרטים של תיקוני התשובה המיוחדים שרוח הקודש יודע לפרטם לפרטים יותר בודדים, הן ביחד, התשובה הכללית והתשובה הפרטית, תוכן אחד. וכן כל אותם תיקוני התרבות שעל ידם העולם יוצא מחובר חורבנו. היה פעם, היה, לא היה מעברר. מה היה? מניפה עד שהיד מתעייפת, שימו ליד השנייה, ומתיים כמורים שירים בשתי הידיים. והיו כאלה עושים עם שתיים, עם מניפות כאלה, שיעביר. עד שבאו, הציעו מעברר. עכשיו אנחנו מביאים חדשות למרכז הרב, שגם המציאו מזגנים, ברוך השם, ויש בעולם מזגנים, וכל העולם חי עם מזגנים, ברוך השם. וזה תיקוני העולם. העולם הולך ומתקן. וגם מזגנים כבר השכלולים, לא כאלה, מלמעלה, מהזה, שלא יהיה
על פה, על שם, על כל הזה, ומהנדסים ובודקים, בסדר. וכן כל אותם תיקוני התרבות שעל אדם העולם יוצא מחורבנו, סדרי החיים החברתיים והכלכליים ההולכים ומשתכללים, עם תיקוני כל חטא ואבון מחמורים שבחמורים, הדקדוקי סופרים, מידות חסידות, חסידות היותר מפלגות, זה הכל עניין אחד. תשובה פרטית אישית ותיקון העולם, כל המחשבים, כל ההמצאות, כל הפטנטים, כל הדברים, כולם הם חטיבה אחת ואינם מנותקים זה מזה, וכולו לחד אתר סליקי. אז הרב ממשיך כאן גם כן ואומר, יש תשובה פרטית, כמו שאנחנו מכירים, אבל יש תשובה כללית. והכללית, העולם כולו שב בתשובה. עכשיו עבור לסעיף א'. סעיף א', סעיף עמוק מאוד, הרב אומר כך, שוטפים הם זרמי התשובה, הפרטית והכללית. אז פה כבר הרב אומר, פרק ד', סעיף א', ישנם זרמים של תשובה, כמו שיש זרמי מים שסוחפים, ששוטפים, כך יש זרמים של תשובה. זרמים חזקים, הודה השם בכל לבב, כל שנה והחופץ צריך להודות להשם, בסוד ישרים ועדה, לפני הרבה שנים כבר, שהבנים שלי, הרב דה קריית ארבע, חברון, והבנים האחרים, היו קטנים, נסענו, היינו בכפר פינס, נסענו לים באולגה, שם היינו רוחצים, איזה אולגה, אתמול נסעתי לחיפה לחתונה של תלמיד מהישיבה, טוב, באמת, לא יודע, אולי רבי יעקב ידע אולי שאני נוסע, אני לא יודע, אני נסעתי מצד שהוא גם משפוחה וגם אנחנו קשורים, נכון, עם ההורים שלו, זה. אבל באמת בחור למד פה 12 שנה בישיבה, והייתי, אני לא רם פה בישיבה, אבל הייתי מישהו עם זקן לבן בישיבת מרכז הרב, אחיד. קצת לא כל כך, אבל האמת שהייתה נסיעה מאוד קשה, מאוד קשה, כבישים, עמוסים. קצור, עברנו ליד אולגה. מה נהיה מאולגה? אולגה הייתה פחונים. מה היה שם? צריפים, כאלה, לא היה חושות, אבל היה שם בתים כאלה, שיקוני עוני. ושם היינו נוסעים מכפר פינס, עוברים במשדרך אולגה ויורדים לים, רוחצים בים. עברנו שם אתמול, אז זה תיקוני התשובה, בנייני ענק באולגה. מה אומרים לי? אומרים זה הכל בזכות הישיבה, אחד שנסע איתה לאותה. הישיבה שם, יש ישיבת אולגה, היא מקדמת שם את העניינים, כל השכונה התהפכה לגמרי מהם, הם, יש להם השפעה, ו... זה ביחד, תיקוני התשובה הפרטיים ותיקוני התשובה הכלליים, לא יאומן כי יסופר. אבל אז, לפני, בוא נגיד, 35 שנה, אני יודע כמה זה היה, עשינו, ואז הייתי איתם כל הזמן עם הילדים, שומר עליהם, מחזיק אותם, ובמים, שחקים. ואז אמרתי להם, תשבו בצד פה, תשבו, תעמדו, ואני הולך קצת לשחות. ממש קצת, אני לא אתרחק מכם. ואני שוחק קצת. להערכתי 10 מטר, 15 מטר.
פתאום אני מחליט להסתכל אחורה ולראות כמה התרחקתי. אני רואה אותם ככה, נקודות. איך זה יכול להיות? בתוך דקות, דקות, לא יודע להאריך את הזמן. טוב, הסתובבתי כדי לחזור. אני לא מצליח לחזור. אני לא יכול לחזור, אני מרגיש שהמים סוחפים אותי. וכבר התחלתי טיפה מים לשתות. הזרם חזק. ואז הקדוש ברוך הוא ברחמה ועצומים שם לי מחשבה בראש ואמר, אל תחכה שתהיה במצב שאתה כבר לא יכול לעשות כלום. תרים עכשיו את היד למעלה. הרמתי את היד ככה, ועל השנייה אני רואה את המצילים טח, קופצים במהירות. ועכשיו לא ידעתי שהילדים שלי הם אומרים עכשיו, אמרו לי, אבא של אורי אמר לי שהוא ראה את זה, הם ראו, והם היו בטוחים שזה בגללי, כי הם ראו שאני מתרחק נורא. אז הורידו ישר, רצו מהר, שניים, הורידו חסקה, זרקו אותה למים, טח, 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 עם השוטים. ואז הם מגיעים אליי, בינתיים, עד שהם הגיעו, כך דקה או מה, אני התהפכתי על הגב, ועל הגב היה לי יותר, חשבתי שיותר טוב, הייתי יותר רגוע, ואז אמרתי, אני כבר בסדר, הם הגיעו אליו, אבל אתה בסדר, למה אתה בדרך לקפריסין? אתה רוצה להגיע לקפריסין? קיצור, תביא יד מהר! אבי, תפסו אותי, בום, זרקו אותי על החסק. באמת, היו שניים צדיקים כאלה, ואני לא מספיק ידעתי להודות להם. לא הודיתי להם שהקדוש ברוך הוא יעזור לידי מלאכיו הקדושים, לברך אותם, את הצדיקים האלה שהצילו, ממש הצילו אותי. אז פה הרב מדבר על התשובה. יש כאלה זרמים של תשובה. בעולם, במציאות, זרמים של כוחות רוחניים שמחזירים את עם ישראל בתשובה פרטית ואת ההוויה כולה במציאות הכללית. אבל בכל זאת, מאיפה הרב לוקח את זה? טוב מרוח הקודש של הרב, אבל מה? אז הרב צבי יהודה פה למטה, לא כל כך רגיל אצלו, מביא מקור מהזוהר. כתוב פה למטה, אצלכם אין. במוסד הרב קוק הם מקפידים לא לגלות איזה נזים, אבל פה, אבל אצל הרב דרוקמן בהוצאה של מרכז שפירה, זכות הרב דרוקמן, יש פה את המקור. כתוב בזוהר, נראה את זה בפנים, בזוהר הקדוש. מתחילה פה סוגיה בזוהר בפרשת אחרי מות, דף עין, מתחיל סמכתת. רבי יהודה פתח שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. תנינה, עמדנו, בשעת הדברה קודש בריחו אלמה. בא למברי ברנש, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, רצה לברוא את האדם. אמליך באורייתא, נמלך בתורה שהקדוש ברוך הוא היה משתעשע בה 2000 דורות לפני בריאת העולם. השתעשע בתורה הקדושה, חוכמה, החוכמה האלוקית. אמליך באורייתא. אמרה קמי, תיבאי למברי, היי ברנש? אתה הולך לברוא אדם? היי ברנש, במציאות של העולם הזה, עולם החומר, אתה הולך לברוא אדם? זמינו למחתי כמח, הוא יחטא. האדם יחטא, יקלקל, יהרוס.
איך מביא הרמח"ל במסילת ישרים, בהתחלה, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, נטל את העולם והחזירו על כל אילני גן עדן, ואמר לו, ראה עולמי כמה נאהו. את האילנות, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. היזהר. החיים והמוות נתתי בידיך הטוב והרע. אז התורה אומרת, זמינו למכתי כמח. זמינו לארגז הכמח. הולך האדם הזה יכעיס אותך, ריבונו של עולם, בשביל מה זה טוב? יש מלאכים בשמיים, צבאות של מלאכים, יש עולמות, אבל למה צריכים את האדם פה בארץ? אמר לה הקדוש ברוך הוא, וכי למגנה התקרינה אל רחום וחנון ערך אפיים? מה, לחינם אני נקרא אל רחום וחנון? ערך אפיים ורב חסד? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם על מנת שהאדם יחטא אבל יחזור בתשובה. והקדוש ברוך הוא ברחמיו מקבל את התשובה שלנו. ועד לא ברא קודש בריך הוא עלמא, ברא תשובה, משמעת הגמרא בפסחים. עד לא ברא קודש בריך הוא עלמא, ברא תשובה. וכולי. זה רבי יהודה. בא רבי אבא ואומר, רבי אבא אמר, אז רבי יהודה מדבר על התשובה הפרטית, ממעמקים קראתיך השם, מהמעמקים של כל אדם ואדם, מצד שורשו, שורש בריאתו, הוא רוצה לחזור אל מקורו הראשון, הוא רוצה לחזור אל השם. בא רבי אבא, רבי אבא אמר, ממעמקים קראתיך השם. אתר גניזו לאילה. יש מקום גנוז למעלה בשמיים. והוא עמיקה דבירה. הוא עומק הבאר. יש דרגות בבאר, ויש באר עמוקה מאוד מאוד. עומק הבאר. ומהי נפקי נחלין ומבועין לכל איבר. מהבאר הזו יוצאים נחלים ומעיינות לכל עבר. איזה באר זו? על איזה מעיין אתה מדבר? איזה באר? והוא עמיקה דעמיקתה יקרא תשובה. עומק העומקים הזה הוא נקרא תשובה. ומן דבאי להטבה ולהתדקה מחובוי, בהי עומקה איצטריך למקרה לקודש בריחו. הדאו דכתיב מעמקים קראתיך השם. אז שני דברים יש פה בזוהר, בקדוש. א', יש באר עמוקה מאוד מאוד שהיא שולחת מעיינות ונחלים לכל ההוויה כולה. נחלים של מה? של תשובה. מים של תשובה, זרמים של תשובה, כמו שהרב קורא לזה, שוטפים הם זרמי התשובה. בכל ההוויה כולה. זה דבר אחד. דבר שני, אומר רבי אבא, ישנה בוודאי התשובה הפרטית, אבל התשובה הפרטית צריכה להתחבר עם התשובה הכללית. היא לא עומדת לבדה. אני חוזר בתשובה. אני חוזר בתשובה, אני חטאתי לפני הקדוש ברוך הוא, אביתי, פשעתי,
ואני מבקש סליחה, מכילה וחפרה. נכון, בסדר גמור. אבל התשובה שלך צריכה להיות מחוברת אל התשובה הכללית של כל ההוויה שלה. וזה ממש אורות התשובה. זה אורות התשובה. החיבור של התשובה הפרטית והתשובה הכללית כאחד. עכשיו נקרא את הרב בפרק ד' סעיף א'. שוטפים הם זרמי התשובה הפרטית והכללית. דמיונם כגלי שלבות שעל גוף השמש. אז דימוי חדש הרב נותן לזה. כמו שלבות שעל גוף השמש, אשר במלחמת עד הם מתפרצים ועולים. בשמש יש כל הזמן גלים של אש. גלים, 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 רוטפים אחד את השני ומתפרצים, מתפרצים. והם נותנים חיים להמון עולמים וליצורים אין ספורות. אין כוח לקלוט את ההמון הרב של הצבעים הרבים אשר לשמש הגדולה הזאת המהירה לעולמים כולם, שמש התשובה. יש להם הרבה הרבה צבעים, הרבה גוונים של תשובה, הרבה צדדים של תשובה, כמו שהזכרנו, התפתחויות, מדעיות, תרבותיות, מוסריות, חברתיות, כלכליות. כל זה נובע מ... הבאר העמוקה שמשלחת נחלים ומעיינות, או מהשמש הגדולה, שמש התשובה ששולחת קרניים כל הזמן בלי סוף, בהמון צבעים, אי אפשר להשיג אותם מפני שטפם וריבויים, מפני מהירותם הנפלאה, מפני שהם באים ממקור החיים בעצמם, שהזמן בעצמו הוא רק אחד מהתבניות המצומצמות שלו. אנחנו נמצאים בתוך המציאות המוגבלת של העולם הזה, אבל הזרמים של התשובה שדוחפים את המציאות, הם באים ממקור עליון מאוד מאוד מאוד, שהוא לא מוגבל בכל המוגבלויות של העולם הזה. עכשיו הרב בא ומוסיף עוד דבר. כמו שאנחנו מבינים שהנשמה שלנו, שהנשמה שלנו היא שואפת לתיקון, היא רוצה שלמות, היא לא מוכנה שנשקע בתוך עולם החומר, תאוות החומר, בקנאה, בתאווה, בכבוד. הנשמה רוצה שנחיה את החיים העצמיים של כל אחד ואחד מאיתנו, שיש לו נשמה בפני עצמו, תאורה וקדושה. לא פחות מזה הרב אומר, יש נשמה להוויה, יש נשמה לעולם. שהיא טובעת תשובה, היא טובעת תיקון. הנשמה היחידית שלנו והציבורית, הכלל ישראלי, הנשמה עולמית ועולמי העולמית, כלביאה נוראה צועקת בחבליה לתיקון גמור. הנשמה צועקת, שואגת, מבקשת תיקון גמור למציאות האידיאלית. והרב אומר, כשהוא כותב אנו, זה הרב, ואנחנו אומרים,
אשרנו מטוב חלקנו, שאנחנו שייכים לעם ישראל, שיש בו כאלה גדולי עולם, ואנו חשים את המחובים. לא רק של הנשמה שלנו, הרב חש את המחובים של הנשמה הכללית, הנשמה עולמית, והם ממרקים אותנו. כמלך זה שממתיק את הבשר, הם ממתיקים את כל מרורותינו. בהגות מילין אי אפשר לנו לבטא את המחשבה רחבת השחקים הזאת. זה למעלה מיכולת הדיבור שלנו לבאר, להסביר מה מתחולל בהוויה מצד ההשתוקקות של ההוויה להתקרב אל השם. ישנה ההשפעה העליונה של עולם העליון, הבאר העליונה, כמו שכתוב בספרים אחרים, עולם הבינה, עולם הבינה שהוא עולם עליון מאוד מאוד, ששולח את ההערות אלינו, ומאידך מצידנו, הנשמה שלנו, הנשמה של כלל ישראל, הנשמה של העולמים, של עולמי העולמים, משתוקקת, השתוקקות נוראה להתקרב אל השם. וכשאדם חוזר בתשובה הוא בעצם מתחבר אל המציאות הכללית הזו שבהוויה כולה. וכאן זה ייחודים לרב זצ"ל, מדרגתו של הרב זצ"ל. ייחודים אנו מייחדים. ייחודים. המייחד ייחודים כדי לתקן עולמות עליונים, כדי לתקן את הנשמה העליונה. אנחנו לא מגיעים רק לתיקון נשמתנו הפרטית. אדם ששב בתשובה מתקן את עצמו, אבל משפיע בגלים חוזרים על כל מדרגות הנשמות שלמעלה. בשמות אנו מכוונים נקודה שמיים וארץ חדשים ומלואיהם עצורים שם, אות ועולמים מתגלים, תיבות ורבבות עולמי עד והמון יצורים, שלב ועלז, מלא חדוות אל אלים, מלא שלום ואמת, והנשמה הולכת ומתקנת, הנשמה הפרטית, הנשמה הכללית, הכללי כללית, מתחבר לסעיף ב' על ידי התשובה, הכל שב לאלוהות, הכל, הכל ממש שב אליה, לאלוהות. טוב, עצור.